אומנם לא זורק הרבה, אבל האחוזים שלו הם לא משהו שאתה יכול להתעלם. פוסטר עכשיו. ניני משגר. הגזמה קלה, אבל הוא עם הביטחון כרגע. לא נתווכח איתו, וזהו, גיא פניני. שמקבל מפוסטר בסירה נהדרת, הוא מנסה לו את העצום. פוסטר. פניני לוקח, וואו, איזה טווח של גיא פניני. דקות של אבי בן שיבולן, דקות הרעות של אלה. קליין נדחף שם באוויר. וכאן לוקח בקלות את רייף באחד על אחד, והחלטה נהדרת. מסירה מצוינת לקליין. טי-ג'יי קליין, 9 נקודות, 4 כדורים חוזרים עד עכשיו. נגמש לא יכול להתנצל שהוא כזה, שי. הבנתי. פוסטר הולך עכשיו להרוש. יש לו. פוסטר. 8 להתקפה הזאת. פוסטר. הרוש בפינה. הרוש משתלט על הערב. אחד. ושוב, קרדיט גדול לפוסטר, שתוך כדי החדירה לסל, מזהה את המסירה. חילוף אוטומטי. פוסטר מקבל עכשיו את בן צבי. הרוש פנוי לחלוטין. הרוש עם עוד אחת. קיבל פה חתיכת בומבה באוויר. הרוש לוקח עוד אחת. יש סימן קריאה אחד היום, וקוראים לו שלומי הרוש.